רדיו תל אביב. ביחד ברדיו תל אביב. ערב טוב תל אביב, מה שלומכם? נשמעת לי האמת שאלה קצת מטומטמת בימים אלה, מה שלומכם? לכולנו ברור מה שלומנו. אני מאיה נודקוביץ' ואתם מאזינים לאוברול ברדיו תל אביב. ואתם יודעים, אני שידרתי עד לפני שבוע בימי רביעי, ונורא רציתי לשדר בימי חמישי, והמשבצת הייתה תפוסה, והתקנו אותי שאני אשדר בימי חמישי החל מתאריך כזה וכזה. מה שנקרא little did I know שזה יהיה היום, וזה יהיה בתוך הסיטואציה הכל כך כואבת שאנחנו נמצאים בה. ואולי, דווקא כי אנחנו נמצאים בתוך הסיטואציה הכל כך כואבת, מי מכם שמכיר אותי יודע שכל האג'נדה שלי ובכל תוכנית שאני עולה בה, אני עולה עם מטרה ורצון להנכיח את הדבר הזה שנקרא ביטוי עצמי, ולאפשר לעצמנו להיות אנחנו. כל מה שאנחנו, על כל הרגשות שלנו, על כל הערכים שלנו, על כל האני מאמין שלנו, הכישורים שלנו וגם הסריטות שלנו. ודווקא עכשיו, בתקופה כל כך קשוחה, בא לי לתת את המקום לביטוי העצמי בתקופה הזאת. וכשאני אומרת את זה, אני מתכוונת שאצלי למשל, אחד הכפתורים הגדולים ביותר שנלחצו בתוך הדבר הזה, זה הכפתור של חמלה. ואני מתכוונת לזה שאם עד עכשיו היה בי את הרצון ואת הצורך ממש הטבעי לאפשר ביטוי עצמי קודם כל לעצמי ושנית לכל הסובבים אותי, וזה מה שאני לימדתי את כל מי שפגשתי, גם בלי שנתבקשתי לפעמים התפרצתי בדלתות קצת סגורות. עכשיו אני רוצה להנכיח את המקום הזה עוד יותר, ואני מתכוונת לזה שכשכל הדבר הזה התחיל למשל וכולם התגייסו לתוך doing ועשייה, וכל מה שאני יכולתי זה רק להרגיש, לקח לי רגע אפילו לתת לעצמי את המקום הזה ואת החמלה הזאת של זה בסדר, גם אם לא הרמתי עכשיו איזה קמפיין ולא גייסתי עכשיו תרומות ולא ארזתי אוכל או בגדים, זה בסדר, מותר לי. וגם בשלב קצת יותר מאוחר, כשהדוינג המסיבי לאט נרגע, ואחרי כן צפו תגובות לכל מיני פוסטים, לדעה של אדם אחר, שאנשים פחות מסכימים איתה. והתגובות היו קלות על המקלדת, מלאות בביקורתיות ושיפוטיות. אני הזכרתי לעצמי רגע, כל הדבר הזה, כל הסתירה המצלצלת הכל כך כואבת הזאת שקיבלנו בחוויה שלי, היא העירה אותנו חזרה לאנושיות שלנו. הזכירה לנו כמה ברוטליות היא דבר שכדאי לנו שנייה להסתכל עליו, לא רק הברוטליות מבחוץ, אלא גם הברוטליות שלנו אחד כלפי האחר, וחמלה אחד כלפי האחר. ועל זה אני רוצה לדבר. אני רוצה לדבר על החמלה אחד כלפי השני, על אנרגיית החיים, על להחזיק את התדר, על להתרומם ברמת הרוח, על להתרומם ברמת החוסן, על לאפשר אחד לשני לחייך. על זה אנחנו נדבר, ואני מקווה לעזור לפחות קצת למי שמאזין. יאללה, בואו נתחיל. ביחד ברדיו תל אביב. נמצא איתי באולפן האורח הראשון שלי, גלעד זוהר, הבעלים של רפואת הלב, מורה וחונך לזוגיות בריאה, מיניות מודעת והתפתחות אישית. מה שלומך? כמו שאמרת, שאלה שנראה לי שלום כולנו ידוע. באופן אישי אני נע בין להיות מאוד מאוד אסוף ומאוד בתוך להחזיק את המרחב שלי, של אנשים שאני עובד איתם, של מטופלים, של משפחה, לבין לתת באמת מקום. דיברת על ביטוי אישי, אז באמת לתת מקום לאיזשהו עולם רגשי שלי שהוא על מנעד נורא רחב, בין כעס לזעם, לפחד, לעצב, לחוסר אונים. אני חושב שעברתי כמעט כל רגש אפשרי בתוך הימים האלה. אני חושבת שכולנו. כשאנחנו מדברים כאן בתוך הסיטואציה הזאת, וכולנו חווים עדיין מנעד רגשות מטורף, שזה לפעמים אני חווה את זה על גבול הפיצול אישיות. על גבול הפיצול אישיות בין כאב תהומי חייכתי עכשיו כי הילד שלי הצחיק אותי, ואני מרגישה לרגע אשמה על כך שחייכתי, ואז אני מזכירה לעצמי, רגע, מותר לי בעצם לחיות, מותר לי בעצם לחייך, לא רק מותר לי, הכרחי לי
הכרחי לי להחזיק את האנרגיה הזאת, כי אני רוצה להאמין שכל האנשים שאיבדו את חייהם, ואני שנייה שמה בצד את הברוטליות, את האופן שזה קרה בו, היו רוצים שנחייך, היו רוצים שנחיה. נכון, נכון, אני חושב שיש איזה קול כזה, קול שהוא נורא אנושי, הוא נורא חלק מתנועת ההישרדות שלנו, שרוצה גם לחייך בתוך הרגעים האלה. ואני חושב שכאילו, כשאת יודעת, אנחנו דיברנו לפני, וככה עשינו הרבה איזה מין סיעור מוחות בינינו, ואחד הדברים שעלו לי נורא חזק, זה קודם כל המקום של לגיטימציה, לגיטימציה באמת, אבל לכל הרגשות. ולאנשים יש ארסנל שלם של רגשות בתוך הסיטואציה הזאת, ואנשים מגיבים בכל מיני צורות. לפעמים התגובה היא, והמנגנונים האלה של freeze flight, וכאילו, באמת לפעמים בן אדם, הדבר הכי נכון לו, והכי בריא לו גם, זה רגע להסתגר, ולפעמים אדם מסוים, הדבר הכי בריא לו, זה לצאת באיזה doing מטורף, כמו שאמרת קודם, שמכיל הרבה מאוד fight גם בתוכו. יש באמת מנעד מאוד גדול, ויש מקום אמיתי לכל הרגשות האלה. מה שכן, אני חושב שכל הרגשות האלה שאנחנו חווים, הם כולם תוצאה כרגע של טראומה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בתוך מרחב טראומה שהוא ongoing, הוא קורה עכשיו, הוא לא פוסט טראומה, הוא לא משהו שיקרה לנו, לא משהו שקרה לנו ואנחנו צריכים לאבד אותו. אנחנו בכלל לא במקום של לאבד את הדבר הזה. אנחנו במקום של לחיות אותו, ולתת לגיטימציה לרגשות האלה. בפועל מה שזה עושה זה שמרוקן אותנו מכוחות. כוחות החיים שלנו ממש מתרוקנים בתוך הדבר הזה. אנחנו יכולים להחזיק יום, יומיים, 3, שבוע, מתישהו. הנפש נחלשת, הרגש נחלש, התודעה מתרופפת, הגוף מתעייף, הגוף נהיה חלש. אני רואה את זה גם על עצמי, בתור בן אדם שעושה ספורט וזה, וכאילו, אין לי כוחות לעשות ספורט, אני ממש צריך להניע את עצמי בכוח לעשות את הדברים האלה. ואני חושב שלהשיב את הכוחות האלה, ולהיות בתוך הימים האלה, ודווקא בתוך הימים האלה, להיות באיזשהו פוקוס שמצליח להשיב את הכוחות פנימה, מצליח להשיב את היציבות, את איזושהי זקיפות פנימית בתוך עצמנו, באמת עבור ה-well-being שלנו, כאילו עבור היכולת שלנו להתנהל בתוך המרחב הזה, זה דבר סופר סופר חשוב, ואתה יודע, כשאני חושב על זה, אז זה נכון בתוך כל מעגלי החיים, וזה במיוחד נכון בתוך מעגל החיים המשפחתי, אל מול הילדים שלנו, אל מול בני הזוג שלנו, שזה מקום באמת, אני גם רואה את זה בתוך ההחזקות, כמו שאמרתי, אני מחזיק מרחב למטופלים כרגע, שבאמת לא יכולים לבוא, לא יכולים להתנהל, יש ממש זה זמן מורכב בתוך הבית, זה זמן מורכב בשבט הקטן שלנו, בנקודה הכי קטנה שלנו, שם המתחים נורא גדולים, לא כי אנחנו רוצים להיות במתח אחד כלפי השנייה, אלא פשוט כי זה מציף אותנו, זה מציף אותנו, ואנחנו צריכים מאיפשהו, או איכשהו להצליח להחזיק את עצמנו, ובמקום הזה שזוגות יכולים להיות באמת משאב כוח, מאוד מאוד משמעותי אחד עבור השנייה. אתה יודע, זה מציף אותנו, לא רק שזה מציף אותנו, גם בדרך כלל, כל בן זוג, ואני אומר את זה עכשיו במאמר מוסגר, כרגע זה נשמע משפט הזו, מי שהתמזל מזלו שעוד יש לו בן זוג, כל בן זוג בתוך הדבר הזה, גם מגיב מתוך מנגנון אחר שמפעיל אותו. ממש ככה. כולנו מוצפים, אבל מפעלים אצלנו מנגנונים שונים לרוב. ממש ככה. והיכולת להחזיק את הפער הזה, ולהחזיק חמלה אחד כלפי השני, מתוך הבנה שזה כרגע מופעל, הוא בכלל לא מנהל את זה, או היא, זה נכון, מנהל אותו. נכון. ומתוך זה גם לתמוך בילדים מי שיש לו. נכון, נכון. או הכלב או החתול. אני חושב, אבל כאן מגיע באמת פרקטיקות שמאפשרות לנו לעשות את זה בצורה מובנית, ולא לסמוך על שיקול הדעת הזורם שלנו, שביום יום יש לנו באמת איזושהי יכולת להתנהל, ואחת הפרקטיקות שאני חושב שאם בא לי רגע לתת משהו, לאנשים שיוכלו ללכת איתו, אני מאוד אשמח אז אחת הפרקטיקות היא באמת להגדיר מרחב שיתוף, היכולת שלנו להגיד, בואי ניקח לנו איזה 5 דקות רגע לשתף איפה אנחנו נמצאים. דיברנו על זה גם בתוכניות קודמות, אז איפה את נמצאת ומה את מרגישה, וגם הדבר שעשית מולי הוא לשאול מה שלומי.
במקום שבאמת מקשיב, לקחת 5 דקות, יש לך 5 דקות לבת הזוג שלי או בן הזוג שלי, תגיד איפה אתה נמצא, מה אתה מרגיש, מה עובר עליך, אני כאן נטו להקשיב, לא להביע דעה, לא להציל אותך מזה, לא לעזור לך, לא שום דבר, רק להקשיב ולהכיל את הדבר הזה. אני חושב שזו פרקטיקה שאם ניישם אותה גם בתוך הזוגיות ובוודאי מול ילדים, היא דבר מרפא מאוד ומאפשר מאוד, ובסופו של דבר גם משיב כוחות. אני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים שאמרת עכשיו זה לא לנסות לתקן, שזה משהו שבדרך כלל הסייקי אנושי חייב חוויית שליטה מסוימת, ממש. ואנחנו בדרך כלל אדרבה עם אדם שאנחנו אוהבים וחשוב לנו, מנסים תמיד לעזור, כי אחרת החוסר אונים הוא משווה אל מול הכאב של האחר. אנחנו לא יכולים לעזור בתוך טראומה. בדיוק. כרגע בטראומה ongoing אנחנו לא יכולים לעזור, אנחנו רק יכולים להקשיב ולהכיל. בדיוק, אז זה, אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב בתוך הסיפור הזה, הרק להחזיק. הרק להקשיב, הרק להכיל, וגם הפוך, הרק לדבר ורק לומר את החוויה, ומתוך ההבנה הזאת, כבר המערכת הזוגית מקבלת עוצמות אקספוננציאליות בחוויה שלי, כדי להמשיך ולתפקד בתוך הסיטואציה הזאת. אהוב, תודה רבה. אני מוציאה אותנו למוזיקה, שאני מאוד אוהבת, ובחוויה שלי עושה איזשהו טריביוט לכל אותם ילדי נובה, קצת אלקטרונית וקצת רגועה, כי אנחנו מנסים להמשיך ולחיות את החיים כמו שהם היו רוצים. ואנחנו חזרנו, ואני עם נטלי בורחוב, מפצחת עסקים ורואת חשבון. מה שלומך? היי מאיה. היי אהובה. תקופה קשה על כולנו. כן, that's an understatement, מה שנקרא. תקופה כזאת שאל מול בלבול וכאוס, למובן, וסוג של התכנסות פנימה, ורגע להבין מה אני חובה, וחוסר הבנה טוטלי בין הצורך להרגיש מה שקורה בחוץ, לבין רגע להבין מה קורה בעולם הפנימי שלי. ואיך זה עובד לך? אני עדיין מבולבלת. אני עדיין לא מבינה לגמרי מה אני חובה, מה קורה בחוץ. אני מרגישה שהביטחון הפנימי האישי שלי התערער, שלא לדבר על הביטחון של כולם. ואני מנסה להבין מה אני מרגישה. אוקיי, ומה את מרגישה? בכל מנעד הרגשות, אני חושבת שאחד הדברים שאני הרגשתי עד לא מזמן זה כעס עצום על איך דבר כזה קורה. אל מול השאלה המרכזית של רגע, מה בעצם המצב היום בא להראות לי ולהסביר לי על עצמי, ופחות או יותר מה שדיברת עליו, איפה רגע אני שמה את עצמי בסיטואציה ואיפה אני מקבלת אותה בחמלה, אם זה כלפי האחר, אם זה כלפי עצמי. שנייה תעצרי את הגלגל, כי פתאום כל החיים נעצרו כזה, כל השגרה נשברה. ואנחנו על אוטומטים הרבה מהיום שלנו, אנחנו קמים בבוקר מוקדם ורצים ועושים את הספורט ועושים את מה שצריך וזה, ופתאום בבום אחד הכל מתנפץ וצריך להישאר בבית. ובדיוק דיברנו על זה שבתקופת הקורונה היה מצב דומה אבל שונה ב-180 מעלות, כי כולם היו בבית אבל היה איזשהו ביחד ופנימי, ופה כל אחד ביחד אבל לעצמו. ואני בתקופה שאני מנסה לחפש את הטוב בתוך כל מה שקורה. תדעת, סליחה, בתקופת הקורונה, אני חושבת שההבדל המהותי בין השניים, היא בחוויה שלי הייתה כמו סוג של חזרה גנרלית לעומס הרגשי שאנחנו חווים כרגע, אבל לא קרוב אפילו, כי מה שקורה כרגע בחוויה שלי זה שבתקופת הקורונה היה מקום, היה עוגן אחד שהרגשת בו סייף. נכון. הרגשת בו סייף. וכאן החוויה היא שכאילו נלקחה לי החירות הבסיסית של להרגיש סייף. נכון. של איזשהו מקום שהוא ביתי ומבצרי סוג של... אין יותר. זה כאילו העוגן המרכזי. נכון. נשמט. אין חוויית סייף. נכון. והחירות הזאת של... זה, אני חושבת שזה היה אחד הדברים ש... טלטלו אותנו. לקח לי את האוויר. בדיוק. זה אחד הדברים הכי מרכזיים שאני יכולה להגיד היום, שגם כשאנחנו בבית, אנחנו לא מרגישים בטוחים. ובתוך כל הסיטואציה הזאת,
בשבוע הראשון אני יכולה לספר שהיינו בסוג של שוק, כי לא ידענו מה לעשות, אז היינו קפואים. ברור. קפואים ברמה שטוב, רק צריך לשמוע אם יש צבע אדום ולרוץ לממדים וזהו, וצמודים לחדשות, ולא יודעים אפילו מה להגיד לילדים. והשבוע הזה אני חושבת שכשקצת הערפל משתחרר, ואל מול המלחמה שהולכת בחוץ, אז יש איזשהו ייחוד פנימי, זאת אומרת, הסייף הפנימי זה לאו דווקא לחפש את המקום הפיזי, את הבית, אלא לחפש את הביטחון של האחדות המשפחתית, למי שיש את המשפחה, זאת אומרת, פתאום אתה מגלה איך המשפחה, אם זה הגרעין של המשפחה, שזה הילדים וההורים למי שעדיין במצבת הזאת עוטפים אחד את השני, ואם זה המעגל השני של המשפחה, שזה הקרובים שעוטפים ובאים ועוזרים, ואם זה החברים, ואם זה האנשים שלא הכרנו, שבאים פתאום לעטוף ולעזור ונרתמים ומגיעים ואומרים מה אתם צריכים. אז אני מדברת ויש לי עכשיו צמרמורת כי אני מרגישה, זאת אומרת, מערכת יחסים, לא מערכת יחסים, מערכת רגשות דואלית, זאת אומרת, שמחה אל מול עצב, כאב אל מול מקום מאוד של אחדות, תחושה של, נקרא לזה דאון אל מול אפ מאוד גדול, והבלבול הזה, האם מותר לי להרגיש ככה? אסור לי להרגיש ככה? מה נכון, מה לא נכון? האם אני אשמה שאני מחייכת כמו שדיברת מקודם, או שזה מה שנכון לעשות? אז זה כל הפואנטה שלי, את יודעת, זה לא נכון או לא נכון, זה לא מותר לי או אסור לי, זה הספקטרום של הרגשות. כן. וזה מה שאנחנו מחזיקים, וזה כמעט בלתי אנושי להחזיק כזה ספקטרום של הרגשות. ממש. את יודעת, אני אשאל אותך, כל התוכנית הזאת, המטרה שלי בה, זה להזכיר לעצמנו, ראשית כל, ואחרי זה למאזינים וכל מי שיראה את זה אחר כך במדיה, שאנחנו כאן, ואנחנו חיים, ואנחנו רוצים לחייך, נכון. ולהיות שמחים, ולעשות עסקים, ולחבק את הילדים שלנו, ולצמוח ולהתפתח ולהמשיך לחיות. אז אם עכשיו אני אשאל אותך, מה בחוויה שלך, נטלי, בא לך להגיד כלי, עצה, משהו שעזר לך, לחוסן הזה? אז אני אענה לך. אחד הדברים שככה, איך אומרים, מתגבש אצלי בתודעה, בימים האחרונים מאוד מאוד חזק, זה שהאירועים הזוועתיים שעברנו, הם לא ייעלמו לעולם. הם חלק ממי שאנחנו, ממה שאנחנו, כמו במערכת החוויות שאנחנו עברנו מאז ומעולם. אבל מה שהיה, היה. והיום המשענת הכי גדולה שלי, נקרא לזה ככה, זה שעם ישראל חי, או אנחנו חיים. ואנחנו חייבים, הניצחון הגדול שלנו יהיה, בזה שנמשיך ונצמח ונשמח ונגדל ונצליח. ואנחנו ניכנס לתודעה העולמית, ואנחנו נתרבה. ואנחנו נחזיר עשרות אלפי מונים של אנשים בזה שנצמיח משפחות ונגדל ילדים ונצליח בהצלחות עסקיות ואישיות ונשמח למרות הקשיים והכאב. ובדיוק היום דיברתי על זה עם עוד כמה אנשים. לי זה נתן פרופורציה לחיים, להגיד יש משמעות לחיים שלנו. אנחנו חייבים להיות פה איתנים, חזקים, לחייך, להצליח ולהראות לכל העולם ולעצמנו קודם כל מי אנחנו, כי כאן העתיד שלנו, והעתיד חייב להיות טוב יותר. מה שהיה לא ישכח, אבל מה שיהיה זה כבר בידיים שלנו, זה בשליטה שלנו, והבחירה שלנו כרגע היא במקום של איך אני בוחר להסתכל על המקום שאני נמצא בו ושל הסיטואציה הנוכחית, ואני בוחרת לשמוח, אני בוחרת להרים לעצמי את האנרגיה, לעזור לאנשים לחייך, להצמיח אותם ובזה לנצח. זה יהיה הניצחון הגדול. את יודעת, אפילו ברמה, אם אני עכשיו לוקחת את זה להכי טכני, אנחנו ננצח זה לא רק ננצח מיליטנטית, אנחנו ננצח זה גם בלוחמה הפסיכולוגית שכרגע בחוויה שלי לפחות מופעלת עלינו, וגם אנחנו, once אנחנו שוקעים, ואני חלילה לא מזלזלת, שלא תבינו, האבל, הכאב, הכעס, הכל לגיטימי. בסוף אבל, בסוף
זה מה שנקרא to play into their hands, נכון. to play into לוחמה פסיכולוגית, רגשית, זה קשוחה. לנצח את מה שהם מנסים לגרום לנו. בדיוק, זה לנצח את זה. נכון. נטלי, תודה אהובה. המון תודה לך אהובה. אני מוציאה אותנו למוזיקה, שיר נוסף שאני אוהבת, כבר חוזרים. ואנחנו חזרנו ונמצאת איתי באולפן מאיה בחר, שחקנית, יוצרת ובעלת הסטודיו למשחק ואומנות ההופעה. ערב טוב. מאיוש. אני אשאל גם אותך, מה שלומך? לאחרונה ששואלים אותי את השאלה הזאת, התשובה החד משמעית שלי זה תלוי באיזה שעה אתה שואל. אשכרה, זה ברמת הדקות. זה ברמת על ציר היממה, באמת תלוי מתי את שואלת. אני חושבת שכולנו חווים כזה מנעד וקאוס ואלף הגדרות למצב פנימי, וזהו. אז אני כרגע מאוד מרוגשת, חובה איזשהו עצב מאוד גדול, יחד עם זאת איזושהי התרגשות להיות ביחד כאן באולפן. זה אם שאלת אותי לגבי איך אני מרגישה כרגע. בעוד 10 דקות זה עשוי להשתנות. כן. אהובה, מה את חווית בכמעט שבועיים האלה? איזה שלבים את עברת? אני הרגשתי שאני עוברת את כל שלבי האבל של קובלר-רוס לפי הספר. אני חושבת שאנחנו בעיצומו של אבל. לפני מה שאני עברתי באופן אישי, אני אשמח לדבר על זה, אבל אני חושבת שלפני שאנחנו מדברים בכלל על לחזור לחיים, וזה מן הסתם לא יכול להיות אחרת, גם אם זה אפילו לא ברמה של זה מה שאנחנו רוצים, זה פשוט לא יכול להיות אחרת. כל עוד יש את החיים, פשוט צריך לחיות אותם. וכרגע אנחנו בשלב הזה של אבל, אם זה אבל פרטי, ואם זה אבל לאומי, ואני חייבת לומר שזה אבל אנושי. האנושות ספגה מכה קשה מאוד, וזה מה שקורה כרגע. לגביי, אני חושבת שהפעם האחרונה שעברתי כזאת טלטלה רגשית היה בלידה הראשונה שלי. אני עברתי מחום לקור, מפחד למין איזושהי אופוריה כזאת, הכל היה ביחד, רק שאז זה היה 4 שעות ועכשיו זה כבר כמעט שבועיים. את יודעת, זה מעניין שאת מזכירה לידה, כי כמה אנשים שאני בקשר איתם מדברים על הדבר הזה במונחים של לידה, אפרופו החיים ואנרגיית החיים, וזה פשוט עובדה, החיים ימשיכו. על זה שגם הלידה, לעתים טראומטית, לעתים כואבת, לעתים לוקחת פאקינג 28 שעות מניסיון, מה שנקרא בלי אפידורל, ועשיתי 4 כאלה. שורה תחתונה, בסוף יש תינוק. בסוף יש חיים, נולדים חיים. בסוף יהיו לנו חיים חדשים, אנחנו נצטרך להמציא את החיים האלה מחדש. בדיוק, את יודעת גם הביטוי הזה של לחזור לחיים, איך נחזור למה שהיה, אני חושבת שהוא לא רלוונטי. נכון. אני חושבת שאנחנו לעולם לא נחזור למה שהיה, זה ייבנה אחרת, זה ייבנה מחדש, לאף אחד עוד אין מושג כיצד זה ייראה, ואני חושבת שזה אגב עוד אתגר, אם לא האתגר, זה החוסר ודאות. זאת אומרת, מכיוון שאנשים, כולנו, בני אדם, זקוקים לחוש איזושהי ודאות, ההימצאות בחוסר ודאות זה אחד הדברים הכי מטלטלים עבורנו. כן. אנחנו זקוקים להרגיש באיזושהי שליטה על המצב שלנו. והעובדה של אנחנו לא נחזור לחיים. לא לאותם חיים. לא לאותם חיים. אנחנו נבנה חיים משמעית. אחרים. אפשר לומר בצל של הדבר הזה, או לחילופין כתוצאה של הדבר הזה, אבל יהיו חיים אחרים. נכון. ואני רוצה להאמין שהם יהיו מדהימים, כמה שזה קשוח להגיד את זה כרגע, אבל בעקבות הדבר הזה אנחנו למדנו ועוד נמשיך ללמוד כל כך הרבה שיעורים
על עצמנו, על הנפש שלנו, של הקרובים לנו, של האנושות כולה, של עם ישראל וה9 מיליון שחיים כאן, ימנים, שמאלנים, דתיים, חילונים, כל הדבר הזה, אנחנו עוד נלמד כל כך הרבה שיעורים על אותם חילוקי הדעות שאנחנו רגילים להתמקד בהם, אל מול הדבר הגדול הזה שקרה, שאנחנו פשוט נבנה חיים אחרים. הלוואי, אמן. אחרת מה כל הדבר הזה שווה על ציר ההיסטוריה. בדיוק. אז כן, זה מה שאני חווה. אני עברתי מבעלה נורא גדולה וברמה, בכל הרמות, עד לסוויץ' שעשיתי עם המון עשייה, כמו כולם בעצם, כולם באיזשהו אופן גם העשייה מרפאה מאוד. את יודעת, אבל לא כולם. אבל גם מי שלא, אני באמת חושבת שאחד המסרים שלי הערב זה שיש כל כך הרבה מקום להכל. בדיוק. ואולי לא להמון רעל שיצא ויוצא, רק היום כתבתי על זה פוסט, ואולי זה דבר אחד ששווה להיפטר ממנו, באמת. בדיוק, זה מה שאמרתי בפתיח. כן. יודעת שכאילו קיבלנו עכשיו סטירת לחי הומנית, מצלצלת. נכון. של תעזבו את ה-petty differences, תעזבו את המחלוקות הקטנוניות, תתמקדו רגע בלהיות אנושיים, אחד כלפי האחר, בחמלה אחד לדעותיו של האחר. אפשר לא להסכים, אבל אפשר לכבד, כל עוד זה מתוך כבוד, ושיח רגשי ראוי, אני לא מדברת על האקסטרימיזם. כן. כבר זה חוזר. זה שריר, אני חושבת שזה באמת, זה שריר שצריך לדעת להפעיל, של לחשוב על הצד השני, להבין שיש כל כך הרבה פריזמות לדברים, וכשאתה, יש לך דעה על בן אדם כזה או אחר, על מעשים כאלה או אחרים של בן אדם אחר, להבין שיש סיפור שלם מאחורה, ולהיות מסוגל להפעיל את החלק הזה במוח שנקרא אמפתיה. את דיברת על אמפתיה כלפי עצמי, ברור שזה מתחיל מכאן, ולמתוח את זה הלאה, אם רק את זה הרווחנו בכמה אקסטנטס, אז באמת אמן. אמן. באמת אמן, כי את אמרת עכשיו משפט ענק בעיניי, שזה שריר. אנחנו יצורים של הרגלים. וההרגל הזה של השיפוטיות הכלילה והביקורתיות הכלילה, ראשית כל כלפי עצמנו, כמו שאמרת בול, זה מתחיל מהאכלה שלי את עצמי, ואז יש לי את היכולת להאכיל אדם אחר על שוני. כן. וזה שריר. נכון. וכבר השריר הזה טיפה מתרופף, ובסוף אני רוצה להאמין שאנחנו נאמן אותו. וזאת כל המטרה שלי בתוכנית הזאת, כן. לאמן אותו. יש איזשהו תרגיל שלפני כמה ימים עשיתי בזום, אני עכשיו כמו כולם, גם אני מתנדבת ואני עושה הפעלות עד כמה שאפשר, את יודעת, כמה אנשים רוצים לזרום על זה, אבל יצא לי כמה פעמים לעשות זום עם ילדים. נכון, ראיתי את זה. נכון, עכשיו אני מדהים. פחות עובדת עם ילדים בגדול, אבל זה היה מופלא, כי באמת אחד התרגילים זה להגדיר את עצמי דרך פריזמות של כל הסובבים אותי, איך אמא מדברת עליי, איך אבא מדבר עליי, איך אח שלי מדבר עליי, איך החתול שלי מדבר עליי וכו'. וזה באמת תרגיל שהוא קשור יותר בכניסה לדמויות, ולראות כמה צבעים יש באישיות שלי וכו'. אבל אחד התופעות לוואי של התרגיל הזה במרכאות, זה להיות מסוגל להיכנס לאור של מישהו אחר. וזה באמת אותו שריר שאני מדברת עליו. והלוואי, הלוואי שנצליח לאמן את השריר הזה של אמפתיה ושל מחשבה על האחר, על כל הקלישאה שמשתמעת מכך. אמן. אמן. ובנימה מהממת זאת, אני מוציאה אותנו לראות קצת מוזיקה אהובה. מאיוש, תודה רבה. ונמצאת איתי האורחת הבאה שלי, אודליה אלכסנדרוביץ', מפתחת שיטת ארכיטקטורת חיים. היי מאיה. ערב טוב אהובה, מה שלומך? ערב טוב. ברגע הזה בסדר, שמחה על ההזדמנות להיות כאן. אשכרה זה על בסיס דקתי, דיברנו עם מאיה על זה מקודם. נכון. יקירה, כל התוכנית הזאת, היה לי נורא חשוב
הלחיות. נכון. להמשיך לחיות. נכון. ובא לי לשמוע מה זה מעלה בך כשאני אומרת את זה. אני אגיד לך, אני חווה את הדברים שכולם דיברו עליהם, אבל מאוד זווית. אני בעלת עסק, ומה שקרה לנו, בעלי העסקים, חודש תשרי, זה חודש של חגיגות, של חגים, של ארוחות, של נסיעות, של חופשות. החג של העצמאים היה אמור להתחיל ב8 לאוקטובר. 7 לאוקטובר היה יום החג האחרון, והיה לנו חודש שבו חגגנו, אבל לא עבדנו, לא הרווחנו, לא התפרנסנו. והיינו אמורים... אני איתך לחלוטין, כן. אני מכירה, והיינו אמורים להתחיל לחגוג ב8 לאוקטובר, והתחילה השואה. וכמובן שכולנו כעצמאים קיבינו קמפיינים, לא מכרנו כלום, התגייסנו מיד לארוז, להסיע, להוביל, לעטוף, כמו שכולנו הרגשנו שאנחנו צריכים, או שהרגשנו שאנחנו רגע צריכים להתכנס בבית עם המשפחות שלנו. אני חושבת שמעט מאוד אנשים חשבו על העסקים שלהם באותו רגע. אפילו לא לשנייה. לגמרי. בשבוע הראשון אפילו לא לשנייה. ממש, קפנו וגם נראה לנו לא לעניין ולא מכבד, וכן איפשהו ב-back of our minds דאגנו, כי ידענו שאנחנו כבר חודש לא מרוויחים, אבל החודש הזה לא מפתיע אותנו, אנחנו יודעים שהוא מגיע כל שנה, נכון. ולכן לחודש הזה אנחנו ערוכים. נכון. אנחנו פחות ערוכים למה שבא אחר כך. חד משמעית. ואז הגענו לשבוע השני, ובשבוע השני את אומרת... אוקיי, עדיין להרגיש אשמה על זה שאני נושמת סדיר, כשאנשים עוד מחפשים את האהובים שלהם וקוברים את המתים שלהם, אז יש איזה מין תקופת התלבטות כזאת, לעבוד, לא לעבוד, לפרסם, לא לפרסם, זה בסדר, לנסות להתפרנס, להרגיש אשמה על זה שאני מנסה להתפרנס, ויש בארץ, אגב, נתון הוא ש99.5% מהעסקים בישראל הם עסקים קטנים עד בינוניים, זה נכון. אומר עד 100 עובדים. רוב האנשים הם עצמאים ללא עובדים בכלל, כמעט 300,000 איש. יש עכשיו מאות אלפי אנשים בארץ שיושבים בבית ומתלבטים אם זה לגיטימי להתפרנס. את יודעת, ואני רוצה להגיד לכל מי שמאזין לנו, חברים זה לגיטימי. חברים זה לגיטימי מהסיבה הפשוטה, שקריסה כלכלית, וזה מה שיקרה עם העסקים הקטנים והבינוניים, יקרסו מתוך אשמה, נכון. של באיזה זכות אני משווק עכשיו, כי הוא איבד את יקיריו, והיא נכון. איבדה את משפחתה, והאיש הזה מחפש את ביתו. נכון. זה לא, העובדה שאנחנו מתפרנסים, בחוויה שלי, בשום צורה ואופן לא מזלזל, נכון. בכאב של האחר. אבל זה כן מכבד את החיים שלנו. נכון. כי קריסה כלכלית של המשק תהיה פשוט עוד נדבך. לא תשרת. לא נכון? תשרת בשום צורה. נכון. ההפך, אם כבר תשרת את הצד השני. חד משמעית לא אותנו. אני מסכימה. ואת יודעת מה קרה בשבוע השני, לקראת סוף השבוע הזה? אנחנו אירחנו משפחה מאשקלון. והם נסעו הביתה. והייתי די עמומה מזה, כי אני גרה בהוד השרון, יחסית שקט אצלנו, יש אזעקות פה ושם, אבל באמת לא משהו להתלונן עליו, והם החליטו לנסוע הביתה, ואני הייתי עמומה, היה להם מקום והיה להם נוח, ומאוד נהנינו מהחברה שלהם, ולמה? ואז הם אמרו, כי הם רוצים קצת את השגרה שלהם בחזרה. ואז הבנתי שהנורמליזציה תורמת לחוסן שלנו. נכון שאנחנו לא חוזרים לאותה שגרה של מקודם, לא בעסק שלנו ולא עם המשפחות שלנו ולא בזוגיות שלנו ולא בשום תחום חיים, אבל עצם הרצון שלהם לחזור לאיזושהי שגרת חיים, לחזור לעבודה שלהם, לחזור לבית שלהם, למקלחת הספציפית של הילדים, לסבא וסבתא שגם גרים באשקלון, הנורמליזציה תרמה לתחושת החוסן והביטחון שלהם, גם אם האזור שהם גרים בו הוא לא בטוח. ואז הבנתי שגם מי שרוצה לחזור לעבודה, או רוצה לחזור לעשות את הכושר שהוא רגיל לעשות, או לחזור לבשל את הארוחת שישי שאת רגילה לבשל, או... אני ספציפית לא מבשלת, אבל התחתנתי עם אחד שכן, מזל. מצוין, אז שהוא יחזור לבשל ממחר. יש משהו בחזרה לשגרה, או הבנייה של השגרה החדשה,
שמאפשרת לנו לייצר חוסן כדי להמשיך, כולם מדברים על זה שזה הולך להיות ארוך. חד משמעית. אז לחזק את החוסן שלנו כדי להמשיך לתמוך בחזית שלנו, בצורה שבה אנחנו רוצים, ולהמשיך לחזק את העורף שלנו, בצורה שאנחנו רוצים שהוא בדיוק, יקיים. המשפט הזה, עורף חזק, נכון. לא פחות חשוב מחזית חזקה. נכון. למען העורף, להיות חזק, עליו להתחזק רגשית, עליו לאפשר לעצמו לשמוח, לאפשר לעצמו לרקוד. את יודעת, היה רגע, אני חיה על מוזיקה אלקטרונית. אנחנו, אגב, אנשי מידברן, זאת אומרת, הקהילה הזאת של נובה, כל הצעירים האלה, זה אנשים שרוקדים איתנו בפסטיבלים. אני מכירה חלק מהם. אנחנו הנשמות האלה של המוזיקה שבאים לרקוד בשביל הכיף, בשביל הפיס, בשביל האהבה, מחבקים אחד את השני. לא את כולם, מי שמרשה. כן. והפואנטה היא, זה כל הדבר הזה, החוסן שלנו נשען על הנורמליזציה לחוש עכשיו שמחה. גם שמחה, וגם אם בא לי להתאבל, אז להתאבל. בואי, אף אחד לא מרגיש עכשיו רק שמחה. נכון. זה צריך להיות ברמת האדם דיסוציאטיבי. לא להרגיש עכשיו את האבל, אבל גם שמחה, וגם לרקוד. ואת יודעת, אנחנו משמיעים מוזיקה בבית, ואני מוצאת את עצמי, את יודעת, זזה עם המוזיקה, ויש את השבריר מחשבה הזה, לגיטימי? כן. פאק לגיטימי. כן. אני נסעתי היום עם הבת שלי באוטו, ואמרתי לה להנמיך. היה שיר שהיא מאוד אוהבת והיא הגבירה, והתביישתי, לא רציתי שישמעו מחוץ לאוטו מוזיקה חד. ואז אמרתי, רגע, אבל מה את עושה לה? זה משהו בחוסן שלה. בדיוק. שהיא מרגישה כרגע צורך לחוות. בדיוק. אז הדבר החשוב, שאני חושבת שגם את עושה בתוכנית הזאת, זה שאת אומרת, מותר גם וגם. מותר. אתה רוצה לשבת בבית, לשים את השמיכה מעל הראש, לא לעבוד, לא להפעיל את העסק, לא לפרסם, לא לשווק, לא להתפרנס. לגיטימי. לגיטימי. אתה רוצה לשווק את העסק שלך, אתה רוצה למכור, אתה רוצה להתנדב עם העסק, אתה רוצה למכור את העסק, אתה רוצה לעבוד, אתה לא רוצה לעבוד. את אמרת לי אתמול משהו, אמרת לי, אף אחד לא כועס על השכירים שהם הולכים לעבוד, בדיוק, נכון? בדיוק. אז לא, אז גם כבעל עסק מותר לך להתפרנס וזה בדיוק. לגיטימי, וגם אם מישהו כועס עליך זה... זאת בדיוק השיחה, זה בדיוק מה שאמרת, שלא יכעסו שהמוזיקה חזקה מדי, על זה בדיוק אני מדברת. כל אותם האנשים שאנחנו מפחדים שאנחנו עכשיו נפגע בהם, ברגישות שלהם, שיכעסו. אני רוצה להגיד לכל האנשים, גם לצד השני, כל מי ששומע אותי עכשיו, אל תהיו כל כך קלים על ההדק עם הכעס. כי מה שעכשיו מרגיז אתכם, מאפשר שפיות לאדם השני. מאפשר חוסן רגשי לאותה ילדה שרוצה לשמוע את השיר האהוב עליה בווליום. מאפשר שפיות לאותה האימא שהבעל עכשיו מגויס בצו 8 ויש לה 3 או 4 ילדים בבית, והיא עסק קטן, לא יודעת מה, קוסמטיקאית, והיא זקוקה לתת להם את האוכל ולממן להם את הגג מעל הראש. ולא לדבר עכשיו על זה שאם העסק אין לו חוסן 4 חודשים קדימה, אז זה לא בנה תוכנית לגיטימית. עזבי, זה לא הזמן להגיד את זה. מדויק, אבל זה קצת יותר מאוחר. עכשיו יש לילדים לתת להם אוכל. נכון. לפני שאתם כועסים, אני באמת, אני מבקשת, אני מתחננת, לפני שאתם כועסים, תחשבו על מה זה עכשיו מאפשר לצד השני. וזה קיומי. נכון, אנשים בחרדה אמיתית של קיום, של פרנסה. אני יכולה להגיד שאני הרשיתי לעצמי רגע להשבית את הכל, להשתיק את הכל, ככה אני מרגישה. אנשים, מה שהם פוחדים, מה שאני הרגשתי זה שאני מפחדת כאילו לעשות משהו על חשבון מישהו שהוא אבל כרגע, או שהוא בקושי, או שהוא בזה, ולא רציתי להיות שם. את מבינה, אבל זה לא. בחוויה שלי זה ממש לא על חשבון. זה שאנחנו ניתן לגיטימציה בנורמליזציה כמה שניתן לתחושות שלנו, לצרכים שלנו, לצרכים של הילדים שלנו, לרגשות, לכלכלה, נוכל להיות חזקים. נוכל להיות חזקים, וזה בשום אופן לא הופך את זה לחוסר כבוד לכל הכאב, לכל האבל, לכל הבכי, לכל הכעס. זה לא חוסר כבוד, זה רק יאפשר לנו לתמוך בכם האבלים. נכון. זהו, זה מה שאני רוצה להגיד, בגדול. אודליה, אני ממש מעריכה את השיחה הזאת, זה היה זקוק להיאמר. ואני אמרתי את זה לכל אדם שפגשתי את הדבר הזה, ותודה לך על זה. תודה רבה. אני מוציאה אותנו לעוד שיר. תודה. ונמצא איתי באולפן אריאל,
למי מכם שמכיר אותי יודע שזה בן הזוג שלי מזה 19 שנים. טוב לכולם. תכלס עוד מעט 20, אבל מי סופר? ובכל סוף תוכנית יש לנו את הפינה שלנו שבה אנחנו מדברים על כל מה שאנחנו מדברים עם כולם, רק דרך הזווית של הזוגיות שלנו. והפעם לא שונה. אני רוצה לדבר, האמת שגלעד הזכיר את זה בשבריר ככה של משפט. אני רוצה לדבר על חוויה בתוך זוגיות של הדבר הזה. אוקיי. קודם כל בוא נתחיל מזה. אחד הדברים שגלעד אמר, אחד הכלים שהוא נתן, זה להושיב שנייה את האדם למרחב שיחה, אז ראה הושבת למרחב שיחה, הוא הציע 5 דקות, שבהם כל אחד נותן לשני 5 דקות של מה שלומך, איך אתה מרגיש, אני לא מנסה לתקן אותך, אני רק רוצה להקשיב ולהכיל. אז אני אקח את העצה של גלעד, ובוא נעשה את זה על גלי הרדיו. מה שלומך? סך הכל בסדר. גם בוא נגיד כשזה תפס אותנו בהפתעה בשבת בבוקר, היינו אחרי... תפס את כולנו בהפתעה. נכון, אבל זה היה אצלנו, אנחנו ביום שישי עוד הערכנו אנשים ועבדנו על מיצג שהכנו למידברן. נכון, כן, זה מה שנקרא ממש קצוות. כן. לילה שמח, כל היום בנינו את המיצג האומנותי שלנו שהתכוונו להעמיד אותו בפלאיה של הברן. למי מכם שמכיר את פסטיבל המידברן, יש מלא מיצגי האומנות שאנשים תורמים מזמנם וכספם ובונים דברים מטורפים. נכון. אז השנה החלטנו גם אנחנו להרים משהו מקסים. ואז בערב הגיעו עוד כמה חברים וישבנו והיה ממש ערב מענה, וחלק מהם היו עייפים מדי מכדי לנסוע הביתה, אז הם נשארו לישון. ואז קמנו לשבת שלקח לנו רגע להבין בכלל מה קורה, אבל ברגע שהבנו מה קורה, זה היה נפילת, לא יודע איך לקרוא לזה, נפילת אנרגיה, נפלו פנינו, הלב נשבר, הכל ביחד, ולא רק זה, גם אחד החברים שהיה אצלנו, נסע לחיפה וקיבל צו 8 וישר באותו יום כבר התגייס. כבר במוצא שיצא, נכון. כן. ואנחנו בתוך מושב שהוא על קו התפר עם יהודה ושומרון, וישר גייסו את כל החמושים במושב, את כיתת הכוננות להתכונן לאירוע דומה כזה. אצלנו, והכל היה ממש, באותו רגע נפתח אצלי בדוינג 3 ימים של בעצם להגן על הבית, בלי שיקרה באמת משהו. כן, זאת הייתה התגובה שלך, כן. לדוינג. כן. קלאסי פייט, פלייט, פריז, במקרה שלך זה היה פייט. נכון. פייט לגמרי. ומה שאני רוצה למשל להגיד, שמהצד השני, שזה אני מתארת לעצמי קורה בהמון משפחות כרגע, אני הגבתי אחרת. אני הגבתי בפריז, לא מוחלט, אבל בפריז מנהלתי, אלא פשוט בלהיות, בביינג, בלחוש. בלחוש, בלהעביר דרכי את הכאב, בלהעביר דרכי את הכעס, בלהעביר דרכי את הכל, ולהרגיש, וזה ריסק אותי, ויכולתי לעשות קרוב לכלום, והאריאל היה בדוינג מלא. אפרופו מנגנונים שונים שמפעילים אותנו. זה דוינג שונה, כאילו לא יכולתי לעשות כלום בבית, כן? הבית כן, עדיין, לא, כל אחד והדוינג שלו. ההכנות של המיצג כבר שבועיים עומדות בחצר באותה צורה בדיוק. כל הכלי עבודה מפוזרים, כאילו לא יכולנו לגעת בכלום, הכל נראה בדיוק עברת אני עכשיו מגן בדיוק. על המשפחה שלי, על הבית שלי, על הילדים שלי, על המושב שלי, והחוויה היא עבורי מצד אחד של הוקרה מטורפת על היכולת שלך לעשות את זה, ומצד שני, מיום ליום, ככל שהיום עובר, ואני בטוחה שזה קורה בעוד משפחות וזוגות, הפער הולך וגדל, כי כל אחד בעצם מופעל לכיוון מסוים, וברגע שאני עסוקה
להחזיק שפיות עם כל מה שאני חובה עבור 4 הילדים שלנו. ואני לא אומרת לשדר להם עסקים כרגיל, כי זה בלתי אפשרי, האנרגיה עוברת גם אם אני לא אומרת מילה תדר או תת. אבל להחזיק להם את השפיות ואת אותה האנרגיה של החיים, ואבא עסוק בלשמור, לקבל תדריכים, להסתובב עם הנשק, לאריאל יש נשק, כן הוא נכנס לכיתת הכוננות. הפער של החוויות הולך וגדל, התקשורת הולכת וקטנה, כי כשכבר מתיישבים לרגע, אחרי יום שלם של כל אחד בתוך החוויה שלו, קשה לדבר, נכון? נכון, אנחנו לא בדיוק על אותו תדר. בדיוק, קשה לתקשר, קשה נכון. לדבר. והקטע הוא שהיום, כמעט שבועיים אחרי, התיישבנו בחדר, בנושא אחר לגמרי, דווקא בנושא שאודליה דיברה עליו, על החוסן הכלכלי העסקי שלנו, על היכולת להמשיך ולנרמל את החיים שלנו, ואז עלה לי משפט כזה של, בייב, אבל אתה מבין שכדי שזה יתאפשר, ראשית כל, אני ואתה זקוקים, אכלנו אחד את השני שבועיים, עכשיו אנחנו זקוקים שנייה להסתנכרן לאותו תדר. כי יש עוצמה בתוך זוגיות, שהיא לא 1 ועוד 1, היא אקספוננציאלית. יש עוצמה שכשאנחנו על אותו תדר, זה מאפשר להמשיך ולחוות את כל הספקטרום ולהחזיק את הבית ואת הילדים ולהתקדם הלאה להתפתחות העסקית. וזה מה שאני רוצה להגיד לכולם. אם you are lucky enough שיש לכם כרגע זוגיות מתפקדת בבית או זוגיות בחזית, דברו. תאפשרו אחד לשני להסביר מה הוא או היא מרגישים בלי לנסות לתקן, רק להכיל. אני רוצה... כן, נכון, את צודקת. אני רוצה להגיד תודה רבה לעמית טנא טכנאי השידור ולרונה ינאי מפיקת התוכנית שלנו. תודה אהוב, ואנחנו יוצאים למוזיקה האחרונה. לילה טוב תל אביב.